ביום שישי את עושה שיעור בסטודיו? כן, מחר, כן, כל השיעורים כרגיל. טוב, אז אני שמה אתכן על מיוט, שלא יהיה ככה רעשי רקע. מהמם. יופי, אז אנחנו נתחיל בישיבה מזרחית על הכרית. אז תשבו לכן על כרית. מצוין. ובואו ניקח שאיפה גדולה. נשיפה גדולה. שאיפה. נשיפה. שאיפה. נשיפה. מצוין, ועוד אחד כזה. מעולה. ניקח סיבובים של הכתפיים. ונחליף את הכיוון של הסיבוב, מאחור לפנים. ננסה כל הזמן לקחת שאיפות גדולות ונשיפות משוחררות. מצוין. ונשחרר את זה, ידיים על הברכיים. נמשוך את הברכיים, נפתח את החזה, נביט מעלה. ובהוצאת אוויר נתעגל לאחור בעדינות, נתעלה על הברכיים. מבט פנימה. שאיפה, נפתח את החזה, נקשיט את הגב. להוציא אוויר, להתעגל לאחור. וניקח את זה עוד כמה פעמים בקצב שלכם. ורק ננסה תוך כדי להרגיש את הגוף. ולראות אם יש איזה אזור ככה יותר תפוס. או דווקא אזור משוחרר. לסרוק את הגוף תוך כדי התנועה. פעם אחת אחרונה. נשאר עם הגב מעוגל לאחור, הידיים מחזיקות את הברכיים. נראה שאנחנו במקום נוח, שאנחנו לא יותר מדי מעגלות אחורה. מצוין, ונשחרר את הראש וניקח קצת ככה סנטר לשמאל, לימין. נרגיש את ההבדל בין הצדדים. ועוד פעם לשמאל ולימין. ונחזיר את הראש למרכז. ונזדקף חזרה. מצוין. נניח את יד ימין לצד הגוף. ניקח את יד שמאל מעבר לראש. יד ארוכה. נסגור קצת את בית החזה לכיוון הרצפה. ונפתח את בית החזה קצת לתקרה. נשיפה נתעגל אל הרצפה. לא עד למטה, רק תנועה קטנה. ולתקרה. פעם אחרונה פנימה. ולתקרה. ובתוך הכפיפה הצידית נמשוך את יד שמאל עוד אלכסון. אלכסון לכיוון התקרה. ונתרומם חזרה לאט. מצוין. צד שני, יד שמאל לצד הגוף. יד ימין מעבר לראש. יד ארוכה. ונסגור טיפה כלפי מטה. שאיפה נפתח קצת לתקרה. ובואו ניקח את זה בתנועה מינימלית. כי אנחנו לא רוצות לחפש את המקסימום טווח. אלא כמו מין שימון כזה. בדיקה פנימית כזאת.
של הרוטציה. יופי. פעם הבאה נשאר עם יד ימין מעבר לראש ונמשוך אותה עוד רחוק. אז לחשוב על זה יותר אלכסון מעלה ופחות את הכיפוף מטה. למשוך רחוק, אלכסון, ונעלה לאט לאט. מעולה. נניח את הידיים על הכתפיים וניקח את המרפקים קדימה, מרפקים נפגשים, הם עולים למעלה, נפרדים, וכפות הידיים נפגשות מאחורי הראש. מצוין. מפה המרפקים יורדים מהצדדים, כל הדרך, מעגל, עד שהם שוב נפגשים מלפנים, וממשיכים למעלה, כף אל כף מאחורה, ולפתוח. יופי, עוד פעמיים כאלה. נשימה. נשיפה, מרפקים יורדים, שאיפה, מרפקים עולים, ויורדים, ועכשיו נשאר רק על חצי מעגל תחתון, אז מרפקים נוגעים מלפנים, ויורדים למטה, כפות הידיים נוגעות מאחור. חוזרים המרפקים מהצדדים, נפגשים מלפנים, ויורדים צמוד לגוף, כל הדרך עד שכפות הידיים נפגשות. יופי, עוד שניים. לנשום, שאיפה גדולה, נשיפה משוחררת, מצוין, ונשחרר, קצת ננער את הידיים, כל הצדדים, לנער, מצוין. ברגע אחד נעריך את הרגליים קדימה, ידיים על הרצפה, מעולה, וקצת ככה ברך ניישר נכופף. מעולה, אפשר לקחת טיפה הטיה קדימה, עם הגב משוחרר, הגב מוטה קדימה קצת ככה משוחרר. מעולה, ועכשיו שני ברכיים יחד, עולות, יורדות, עולות, יורדות. כן, קטן כזה, ממש קטן. יותר לחשוב על דאון למטה. כאילו הברכיים רוצות לעשות דאון, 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 דאון. יופי. ותוך כדי לאט לאט נזדקף. מעולה. ונשחרר את זה, קצת ננער את הרגליים פנימה והחוצה. מצוין. לתת להם להיפתח ולהיסגר. יופי. ונשחרר את זה ומפה נעבור לעמידת 6. יופי. ניקח את הישבן אחורה, אל העקבים, ידיים ארוכות קדימה, נשחרר את הראש. ניקח שאיפה עמוקה לנפח את הבטן בין הרגליים, ונשיפה לשחרר. להוציא אוויר, שאיפה לנפח את הבטן. אחד אחרון. ונתרומם לאט לאט לעמידת 6. ידיים על הרצפה. מעולה. נאסוף כבר את הבטן וניקח את ההקשתות והכימורים, אבל כן נשים לב הפעם שהבטן אסופה. אז אני לוקחת אוויר, קצת מקשיטה את הגב, פותחת את החזה, אבל לא נותנת לבטן ליפול עד למטה, הבטן אסופה. והוצאת אוויר עוד לגלגל פנימה, ידיים דוחפות, מבט פנימה גב עגול. שאיפה, ישבן נפתח לאחור, בטן אסופה. והוצאת אוויר, האגן נכנס פנימה, ידיים דוחפות, ראש נכנס. עוד שניים כאלה. אז זה כמו מה שאנחנו עושות תמיד, אבל קצת יותר אסוף, עם קצת יותר כבר מודעות לאיסוף של הבטן ושל רצפת האגן.
אחד אחרון, פול, להתגל פנימה. ורגע נשאר בגב עגול, אז ידיים דוחפות בטן פנימה. כל החלקים של הגב מעוגלים. עוד נשימה כזאת. נשארות בגב עגול. ולשחרר את זה. נראה שהגב ניטרלי, נרגיש קו ארוך בין הקודקוד לעצמות המושב, והבטן באיסוף עדין. ניקח אוויר, ניתן לבית החזה לשקוע בין הידיים, ידיים ישרות, ובהוצאת אוויר ידיים דוחפות, והגב העליון מתמלא. שאיפה, ניתן לבית החזה קצת לשקוע, בטן אסופה, והוצאת אוויר דוחפות מהידיים, הגב העליון מתמלא. עוד 2 כאלה. רק בית החזה שוקע, ואז הוא מתמלא לאחור. נשאר עם הגב העליון רחב ומלא, ידיים דוחפות, ובואו נראה שזה לא אומר שהגב העליון עגול, הוא פשוט מלא. המרווח בין השכמות מלא. יופי. ניקח אוויר. הוצאת אוויר לסגור צלעות, לאסוף את הבטן, ורגל ימין מחליקה אחורה עד שהבעונות ננצות. נכון, שאיפה, רגל חוזרת חזרה. נשיפה, רגל שמאל, צלעות נסגרות והרגל מתארכת לאחור. עד הבעונות. שאיפה, חוזרת חזרה. נשיפה, להחליק את ימין, לנעוץ. חזרה. ועוד פעם אחת שמאל, מתארכת, נראה שהאגנים מאוזנים. חזרה. בפעם הבאה נשאר עם רגל ימין נעוצה לאחור. יופי, ניקח טיפה תנועה קדימה ואחורה. בעדינות, תראו שאתם לא דוחסות יותר מדי את הבעונות. כמה שמתאים לכם פה למתוח את האכילס ואת כף הרגל. קצת ככה נעורר את כף הרגל. בואו נבוא ממש כל פעם גם ממש קדימה מעל הידיים, ככה שהבעונות נמתחות. מצוין. ונרים באוויר את רגל ימין, לא צריך גבוה, ופשוט נניח אותה שוב בקרוס מעבר לרגל שמאל. על הרצפה עם הבעונות נעוצות. יופי, המבט הולך שמאלה, ואנחנו עוד קצת מתפתלות לכיוון צד שמאל. מעולה. ורגל חוזרת חזרה לעמידת 6. יופי. מפה יד שמאל עולה מעלה, שאיפה. נשיפה, נכניס את יד שמאל כל הדרך מתחת ליד ימין. ונניח את כתף שמאל ואת הראש. נאסוף את הבטן ונשלח את יד ימין לתקרה. ואם זה too much, אז יד ימין תנוח על הרצפה לכיוון קדמת המזרן. נחזיר את יד ימין למטה, נשלח אותה קדימה לקדמת המזרן, ועוד נדחוף את יד ימין קדימה ואת יד שמאל ימינה. עוד קצת לפתל פה. לנשום, לא לעצור את הנשימה. ולאט לאט יד ימין חוזרת ליד הפנים. נדחוף ממנה יד חזקה. שוב יד שמאל תיפתח מעלה. ונשחרר חזרה אל עמידת 6. ניקח איזה 2 סיבובים של הכתפיים. מעולה. קצת תטוסי, קצת גם יעשה מעגל. ניקח פה מעגל של האגן. מעולה. ונחזור שוב לעמידת 6. ננעץ את הבעונות של רגל שמאל לאחור. ידיים חזקות, הגב העליון מלא. ואנחנו לוקחות שוב תנועה קדימה ואחורה. שהמטרה פה, כמובן אנחנו גם כבר עובדות עם הבטן, ידיים.
אבל אנחנו רוצות גם להפעיל את כף הרגל, או יותר נכון לפתוח את כף הרגל, למתוח אותה, למתוח את האכילסים. מעולה. ופעם אחרונה לבוא קדימה, למתוח את הבעונות. מצוין, ונרים את רגל שמאל באוויר. נעביר אותה לצד ימין, פה צמחים, וננעץ את הבעונות מעבר לרגל ימין. מבט הולך ימינה, וגם פה בואו נעריך את העקב האחורי אחורה. אז יש לנו פה גם מין כפיפה צידית כזאת, וגם עוד הערכה של האכילס. נשימה. ונחזור חזרה לעמדת 6. יד ימין תעלה מעלה והצידה. נפתח את החזה לתקרה. ולהוציא אוויר, להיכנס פנימה. יד ימין נכנסת מתחת ליד שמאל. נניח את הראש, נניח את הכתף. יופי, רגע להתמקם. ואם זה מתאים, יד שמאל עולה לתקרה. תנסו ממש לכוון את היד לתקרה, לא לתת לה להיזרק לאחור או משהו כזה. ויד שמאל יורדת והולכת על המזרן לפנים, קדימה קדימה, לדחוף אותה קדימה, ותוך כדי יד ימין נמשכת עוד הצידה. עוד קצת למתוח, לפתל. ונחזיר את יד שמאל ליד הפנים, בעדינות נדחוף מיד שמאל, ושוב נפתח את יד ימין למעלה. יופי, וחזרה לעמידת 6. נשב פה רגע אחד על העקבים, ממש לרגע אחד, רגע אחד נרד מהידיים, וניקח פיתול לצד ימין, אז יד ימין הולכת אחורה, יד שמאל לכיוון הברך. וצד שני, יד שמאל לאחור. מצוין. ונחזור חזרה לעמידת 6. יופי, ידיים חזקות על הרצפה, נפרוס את האצבעות לכל הצדדים, בטן אסופה, ניקח אוויר, הוצאת אוויר, סגירה של הצלעות, איסוף של המרכז, ורגל ימין עולה כפופה לאחור, בעונות לכיוון התקרה. יופי, ונראה שכשהרגל מגיעה לקו הגוף, הגב לא מקשיט, אלא הישבן עוד נאסף. לקחת אוויר, רגל חוזרת, הוצאת אוויר, רגל שמאל בשליטה לאט, עולה אחורה, בעונות לכיוון התקרה, רגל כפופה. יופי, לקחת אוויר, לחזור. עושות את זה ממש בסלואו מושן, כדי להכניס את כל התודעה שלנו לתוך הגב התחתון, כדי לראות כמה אנחנו יכולות להרים את הרגל אחורה, מבלי שהגב התחתון יתעגל, יוקשט, ויסחוב את העומס. אנחנו רוצות שהישבנים יחזיקו פה, והקו האחורי של השרירים ברגליים. יופי, ממשיכות עוד פעם אחת לכל צד. מצוין. יופי, פעם הבאה ניקח את רגל ימין ונפתח אותה הפעם הצידה. דרך ימין עולה ימינה, ולקחת אוויר, לחזור. נשיפה, רגל שמאל, נפתחת שמאלה. ולחזור, לקחת אוויר, הוצאת אוויר, בטן אסופה ולאט, רגל ימין הולכת הצידה. מעולה, לקחת אוויר, לחזור. נשיפה, רגל שמאל נפתחת הצידה,
ובוא נראה שגם החזרה של הרגל היא בשליטה. אני מחזירה אותה, מאזנת אגנים ונוחתת בשליטה. פעם אחרונה לימין. חזרה בשליטה, להתמלא באוויר. והוצאת אוויר, פעם אחרונה לשמאל. רגל לא חייבת לעלות גבוה ולחזור לאט לאט. מצוין. ניקח אוויר. הוצאת אוויר לאסוף את הבטן, רגל ימין עולה הצידה קטן, כפופה, ומפה אנחנו ממשיכות את המעגל, כל הדרך מהצד עד שהיא מגיעה אחורה, שהבעונות לתקרה. נכון, מפה ברך נכנסת פנימה, פנימה לכיוון השש ושוב הצידה. אז זה כאילו מעגל גדול, הרגל הולכת ימינה, ומהימינה הולכת עד האחורה, עד שהרגל ממש אחורה, נכנסת חזרה. ושוב ימינה, מעגל גדול עד שהיא מגיעה אחורה לכיוון התקרה, ושוב נכנסת. פעם אחרונה, תראו שהראש לא נופל, הפנים רחוקות מהמזרן. יופי, מצוין. ולשחרר את הרגל חזרה לעמידת 6. יופי, וניקח את זה מיד לצד השני, שאיפה, נשיפה, רגל שמאל עולה הצידה, ובשליטה הולכת אחורה, תראו שאתן מגיעות עד הנקודה שהבעונות דוקרות תקרה מאחור, נכון, ואז להיכנס פנימה, ושוב הצידה, למעלה ופנימה, נכון, ואחרי שהגוף הבין את המסלול, אנחנו כן ננסה קצת להזרים את זה יותר, באמת בתחושה של מעגל גדול. יופי, ובואו תנסו כן להמשיך לאסוף את המרכז, ולנסות כמו להפריד את הרגל משאר הגוף. יופי, אז אורית, את יכולה לקחת את זה טיפה יותר לאט, נעשה עוד 2 מעגלים, תראי את זה טיפה יותר לאט, ולהרגיש כל הזמן את הגב התחתון מתמלא. נכון, זה אומר שאולי המעגל קצת יותר קטן, מצוין, אחד אחרון, יופי אורית, מעולה. ולהחזיר את הרגל למקום, לקחת את הישבן אחורה אל העקבים, ידיים ארוכות קדימה. מצוין, נשימה עמוקה. יופי, תנסו עוד לשלוח את האגן כבד אל העקבים. אז אם צריך הידיים מתקרבות קצת אל הרגליים, והאגן ממש יורד. ניקח פה עוד שאיפה. בנשיפה הידיים רוצות להתמתח קדימה, אבל הישבן רוצה להתמתח אחורה, והבטן אסופה, ואנחנו אקטיבית כאילו מעריכות את כל הגב. אז האגן כבד מושך למטה, הידיים ארוכות מושכות קדימה, ונשחרר, נדחוף מהידיים קצת נתרומם, ונעבור לשכב על הגב. יופי, תשכב על הגב, רגליים דורכות ברוחב הגן. נרגיש את האגן כבד למטה, ובוא נניח רגע את הידיים על האגן מלפנים. וניתן קצת טלטולים של האגן מצד לצד. אז יד ימין דוחפת את האגן הימני למטה, אז האגן שמאל קצת עולה. וצד שני, יד שמאל אקטיבית דוחפת מטה. ושוב ימין. ובואו ננסה להשאיר את הברכיים לכיוון התקרה. אז גם אנחנו מחפשות פה גם איזשהו כובד ושחרור באגן. ומצד שני הרגליים במקום קצת יותר אקטיבי. אז יש פה איזה 2 איכויות שקורות ביחד. אנחנו מנסות לראות שאין קיבוץ בישבן.
שיותר הרגליים עושות את זה, הירך האחורית, השוק, כף הרגל. השרירים האלו מחזיקים את הרגליים יציבות במרכז. נחפש עוד חופש באגן. חופש הכוונה שחרור פשוט, שאין שם קיבוץ. לא להפסיק לנשום. ועוד פעם אחת לכל צד. ונשחרר את זה. ננער קצת את הטוסיקים, את הישבנים מצד לצד. מעולה. ונשקיט את זה. נשלח את הידיים לתקרה. כף יד מול כף יד. וניקח קצת משיכות למעלה, יד ימין מושכת. ונחזיר את הכתף פרוסה הצידה. יד שמאל מושכת. וממש אקטיבית בחזרה של הכתף, תחפשו את ההרחבה. כאילו ממש אתם מזיזות לעצמכם את העצמות, נניח של השכמות, כאילו אתם ממקמות מחדש את השכמות, כל פעם יותר ויותר רחב, בתוך הגוף שלכם, בתוך הגב, עושות סידור פנימי חדש. זה ממש אקטיבי, כל פעם שהכתף חוזרת אני אקטיבית מנסה להרחיק עוד את השכמה ואת הכתף על המזרע. עוד פעם אחת לימין. ועוד פעם אחת לשמאל. אנחנו ממש מרגישות עכשיו את הגב העליון רחב, אז גם הזרועות התרחקו קצת אחת מהשנייה, בעקבות התזוזה הזאת. עכשיו אנחנו משאירות את הכתפיים כבדות, את השכמות רחבות, וננסה רק את הזרועות, לקחת קצת אחורה, קצת לצדדים, קצת למטה, ושוב קצת לסגור. השלמנו מעגל. שאיפה קצת אחורה, קצת לצדדים, קצת קדימה, ולסגור מעגל. עכשיו תיקחו את זה ממש בתנועה קטנה, כי אנחנו רוצות ממש לבודד ולהרגיש את הגב הרחב שפרסנו על המזרן ואת השכמות הרחבות, איך זה נשאר ככה, ורק הזרועות באיזה שחרור וחופש כזה, לנוע בתוך המפרק, בלי שום השפעה על הכתפיים והשכמות. כפות הרגליים תוך כדי אקטיביות. הבטן חייבת גם להיות אסופה, בשביל לאפשר את היציבות הזו של הטורסו על הקרקע. בואו ננסה קצת לאתגר, כלומר קצת להגדיל את המעגל, ועדיין לראות שאין תזוזה, בכתפיים, בשכמות, ברגליים, באגן. יש איסוף ויציבות, יחד עם רכות בזרועות. שוב שתי חויות שונות שמתקיימות יחד. בואו קצת נחליף את הכיוון של הסיבוב. מעגל אחרון. וניקח את הידיים הפעם כל הדרך לרצפה שמאחורי הראש. שאיפה גדולה, חזה פתוח. נשיפה, ידיים חוזרות כל הדרך חזרה על הרצפה שמלפנים. יופי. שאיפה, ידיים הולכות אחורה. נשיפה, ידיים הולכות קדימה. מעולה. שאיפה, ידיים לאחור.
חזה פתוח, ובהוצאת אוויר ידיים חוזרות כל הדרך קדימה, ותוך כדי האגן מתגלגל פנימה ועולה קצת מעלה. תוך כדי שהאגן יורד בשליטה, הידיים כבר באוויר הולכות אחורה. שאיפה. נשיפה, ידיים קדימה, אגן עולה. ידיים ואגן מתחלפים. שאיפה, אגן וידיים מתחלפים חזרה, ידיים לאחור, אגן ירד. עוד פעמיים כאלה, להוציא אוויר. שאיפה, חזרה. פעם אחרונה. והפעם נשאר עם האגן למעלה. נניח שוב את כפות הידיים על האגן מלפנים. מעולה. וניקח פה אותו דבר, יד ימין מורידה את אגן ימין, הוצאת אוויר מרכז, שאיפה יד שמאל מורידה את אגן שמאל, להוציא את האוויר, לסגור את המרכז, שאיפה אגן ימין קצת יורד, הוצאת אוויר מרכז ושמאל, שאיפה, נשיפה לסגור צלעות זנב בין הרגליים במרכז, פעם אחרונה לכל צד, שאיפה לימין, לטבול אגן ימינה, הוצאת אוויר, לסגור צלעות ולשמאל. מצוין, נשאר במרכז, ידיים יורדות לרצפה, וננסה רק לנתק קצת את העקב השמאלי, להוריד, ועקב ימין, להוריד, ולסירוגים מצד לצד. תוך כדי נראה שהחזה רגוע. מצוין. וננסה לנתק את שתי העקבים מיחד. אסוף את הבטן, שתי עקבים יורדים, שוב שני עקבים עולים, שני עקבים יורדים, ונרד עם האגן חוליה אחר חוליה, חזרה למטה, מעולה, שוב נקשקש ככה בזנב, ובואו נחבק את הברכיים אל החזה, קצת ככה טלטולים קדימה אחורה, קטן, בטווח קטן, וקצת לצדדים, ימינה שמאלה. נשימה עמוקה. מעולה. ונשאיר את הרגליים ב-90-90. שתי הידיים מתארכות לתקרה. מעולה. ננסה להשאיר את האגן כבד. כבד למטה. יופי. וניקח פה שתי נשימות. בתוך המנח הזה שאיפה. בנשיפה ננסה לסגור צלעות ולהרגיש אורך בין הקודקוד לעצמות המושב. כאילו על המזרן הגב מתארך. שוב שאיפה. נשיפה, בטן אסופה קצת ולהעריך את הגב. מהקודקוד עד עצמות המושב. גב ארוך. שאיפה. נשיפה, לרכך את החזה, להעריך את הגב. מצוין. בשאיפה הבאה יד ימין הולכת קצת אחורה, ורגל שמאל רגל שמאל מתארכת לפנים, חזרה למרכז. ניקח אוויר, יד שמאל הולכת אחורה, רגל ימין קדימה. חזרה למרכז. עכשיו אנחנו ממשיכות מצד לצד, וזה תלוי בכם כמה הרגל יורדת למטה. אוקיי? אם אני עוד לא שם, מבחינת הבוקר, אני יכולה גם להעריך את הרגל כמעט לתקרה, או בזווית ממש קטנה. זה לא חייבות להיכנס פה למנוף גדול. ממשיכות מצד לצד, הבטן כל פעם נאספת.
יופי בנות, וננסה להרגיש את האורך הזה של הגב, ושהרגל שהולכת קדימה היא לא מושכת לי את הגב. הבטן ממשיכה להחזיק את הגב. יופי, מצוין. יופי, אז אורית, תקחי את הרגל פחות למטה. קצת יותר אלכסון קדימה. נכון, מהמם, בדיוק. איפה שאת עוד יכולה לקבל משקל לתוך האגן. בסוף אנחנו עדיין רוצות להרגיש שהרגל שופכת משקל לתוך האגן. מצוין. בואו ניקח את זה פעם אחרונה לכל צד. לנשום. מעולה. ושוב לחבק אליכן את הברכיים אל החזה. מצוין. בואו נדרוך שוב את כפות הרגליים, ושוב קצת לקשקש בזנב, ככה לנער את הבשר של הישבנים. כן, מין ככה עוד קצת מסאז' לגב התחתון. מעולה, נשימה עמוקה. להוציא אוויר. מעולה. ועכשיו נפרוס את הידיים לצדדים, כפות הידיים נוגעות בקרקע. אז ממש, כן, בדיוק, צוררו את כפות הידיים, לאסוף את הבטן, רגל ימין עולה בשליטה ל-90-90, ואז גם רגל שמאל עולה בשליטה, יופי, ותמצאו את ה-90-90 שלכם, בסדר? זה לא באמת דף משבצות עכשיו של זוויות של 90 מעלות, אנחנו מוצאות את ה-90-90 שלנו, שנוח לנו בתוך המפרקים. מצוין. להצמיד את הברכיים אם אפשר, ובשאיפה הברכיים הולכות יחד ימינה, וממש תסתכלו על הברכיים שלכם, ותראו האם הם נשארו באותו קו. אוקיי, אז אנחנו משאירות את הרגליים באוויר, לא לקחת אותם כל כך הרבה, זה קטן, ואנחנו רוצות את הברכיים נשארות יחד, ולחזור חזרה למרכז בשליטה. שאיפה הברכיים הולכות שמאלה, קטן קטן, בואו נתחיל קטן, ותראו שהברכיים נשארות יחד, להוציא אוויר, לסגור את הצלעות, לאסוף את הבטן ולחזור. יופי, אנחנו ממשיכות מצד לצד. טוב, ואין מנוס, אני חייבת לשתות. יופי, ושימו לב שהכתפיים תמיד נשארות על המזרן. מצוין. לתת לאגן הנגדי להתרומם כמובן, אבל הכתפיים נשארות למטה. יופי. מצוין. פעם הבאה ניפגש עם הברכיים לצד ימין. לא הרבה, קטן ימינה. מפה הברכיים רוצות להתקדם קדימה, כלומר להתרחק מהבטן, נכון, לא עד הסוף, ומפה הברכיים חוזרות למרכז, איפה שהם, בלי להחזיר אותם פנימה, ומהמרכז הן הולכות רחוקות מהבטן שמאלה, נכון? ואז חוזרות חזרה פנימה, כלומר עשינו מעגל עם הברכיים, ברכיים הולכות ימינה, מתרחקות מהבטן, נשארות רחוקות מהבטן, ממשיכות דרך המרכז כל הדרך שמאלה, ורק אז חוזרות לבטן ולמרכז. יופי, ניקח את זה עוד 2 מעגלים לצד ימין. אני מזכירה, זו תנועה קטנה, ואנחנו רוצות למצוא שם איזשהו ג'וס כזה במעגל, ולראות המעגל לא מייצר נפילות של האגן לתוך העצמות, אלא בתוך ג'וס כזה, מתוך האיסוף של הבטן, מעגל אחרון לימין, לנשום, יופי שירי, זה מצוין, ופה לרכך את הצלעות ולחזור, יופי, ובואו ניקח את זה לצד השני, אז ברכיים הולכות שמאלה, נוודא שהן נשארות יחד ולא מחליקות אחת על השנייה, וקצת מתרחקות מהבטן, באות דרך המרכז, כל הדרך לצד שני, ורק אז חוזרות אל הבטן ובשליטה למרכז.
יופי, שוב לשמאל, ותחפשו פה גם את הטווח מעגל שלכם. אוקיי, מצוין, זה יכול להיות מאוד קטן ומאוד כמו מסאז' כזה לגב התחתון, וזה יכול להיות גם גדול יותר וככה מאוד מאוד מאתגר את הבטן. אז תחליטו עם עצמכם מה מתאים לכם עכשיו. להמשיך לנשום. יופי. אורית, תנסי כשאת מחזירה את הברכיים כל פעם, להביא את זה מתוך הסגירה של הצלעות. גם כשהרגליים הולכות קדימה, בטן אסופה, נכון? ואז כשהן חוזרות שוב למרכז, לסגור את הצלעות בדיוק, לתת לזה להתרכך, וזה כאילו מחזיר את הרגליים. יופי, ואם סיימתם 4 מעגלים לצד שמאל, אז אפשר רגע לחבק אליכן את הברכיים. מעולה. נניח יד יד על כל ברך, ותיקחו מעגל גדול של הברכיים, שכל ברך הולכת בנפרד, להפריד את הרגליים. נכון, אז ממש לתת פתיחה גדולה של הרגליים. מצוין, ממש ככה לפתוח עד שאתם מרגישות ממש מתיחה של הירך הפנימית. יופי, נחליף את הכיוון של הסיבוב. מצוין. ונדרוך חזרה את הרגליים. רגל ימין תעלה מעלה, רגע אחד נחבק את הברך אל החזה, ואז נפתח קצת את השוק, כמו שאנחנו עושות בשיעור גמישות, ונתפוס את העקב מבפנים, אז יד ימין נכנסת פנימה, תופס את העקב, ונתחיל לדחוף את ברך ימין, ימינה לצד הגוף. טיפה ככה פתיחה סגירה של השוק. ננסה קצת להחזיר את האגן השמאלי למטה, גם אם זה אומר שהברך עלתה באוויר. ונשחרר לאט לאט. צד שני, נחבק את ברך שמאל לחזה, כמו להושיב אותה בתוך המפרק של הירך, ואז נפתח את השוק, נכניס את יד שמאל פנימה, ונתפוס את עקב שמאל, יד ימין על הרצפה, ונדחוף מהעקב את ברך שמאל למטה, לצד הגוף. יופי. ננסה להחזיר את אגן ימין לרצפה, קצת ליישר לכופף את השוק, בעדינות. שאיפה עמוקה ונשיפה משוחררת. נחזור חזרה למרכז. וננסה עכשיו לקחת את שתי הרגליים, אז כאילו תרימו את הרגליים באוויר, ברכיים לכיוון החזה, ואז נפתח את השוקיים, נקפל עוד את הברכיים וננסה לתפוס את שני העקבים כאשר הידיים נכנסות מבפנים. ואז אנחנו פותחות בין הרגליים, ומנסות ככה להושיב את הישבן ולדחוף את העקבים מטה ואת הברכיים מטה. עכשיו, אם זה יותר מדי להחזיק פה בעקבים, אז אפשר להחזיק גם בקרסוליים, אין שום בעיה. אבל רק רגע לקחת את התנוחה הזאת, מי שמכירה שזה ה-Happy Baby. אני אקח פה טיפה תנועה מצד ימין לצד שמאל. לא להפסיק לנשום. נשים לב אם יש הבדל בין הצדדים, בין מפרקי הירך. מצוין. ונשחרר. שוב נחבק את הברכיים סגורות לחזה. מעולה. וניקח פה כמה גלגולים. הרגליים הולכות קצת אחורה. ונתרומם איתם חזרה למעלה. כל הדרך לישיבה. ושוב לגלגול לאחור. ולפנים.
בואו ניקח פה כמה גלגולים בקצב שלכם. אוקיי? כן, אבל לראות שהבטן אסופה, ואנחנו ממלאות את הגב התחתון, וזה קצת ככה עוזר לנו עוד קצת לחמם את הגב ואת כל המערכת. אפשר אפילו טיפה לקחת קצת יותר תנופה, ממש ככה רגע לטלטל את עצמנו. יופי, פעם אחרונה, וניפגש בישיבה. מעולה. מפה אנחנו נעריך את הרגליים לפנים. אפשר רגע אחד גם להרפות את הגב על הרגליים. יופי. עכשיו קחו לכם את הכרית ושבו על הכרית. שבו על הכרית, רגליים טיפה ככה, או ישרות אם זה נוח לכם, או קצת לכפוף אותן. מצוין. יופי. ידיים ארוכות קדימה והגב זקוף. עכשיו אנחנו רוצות תמיד לאסוף פה את הבטן, וממש להרגיש איך האיסוף של הבטן ממלא את הגב התחתון ונותן איזושהי הקלה בגב התחתון. כי אם אני פשוט יושבת פה בצורה משוחררת וחסרת מודעות, אז לאט לאט זה מתחיל להעמיס לי על הגב התחתון. אוקיי, אז לאסוף, להרגיש כל הזמן איסוף טיפה מעלה, שמגיע מהחלק התחתון של האגן, ונמשך מעלה, מעלה, מעלה עד הצלעות. יופי. ידיים ארוכות קדימה. שאיפה. נשיפה, לאסוף את הבטן, לאסוף את הצלעות. שאיפה הבאה, ידיים נפתחות לצדדים. אני מחזיקה כדור גדול. ובנשיפה לסגור לאט לאט. יופי. שאיפה, פתיחה לצדדים. לסגור לאט. אז הפתיחה היא חצי דרך, לא עד הסוף. ממש חצי דרך, כל הזמן להרגיש את השכמות רחבות. אז שירי תפתחי קצת פחות את הידיים. ותנסי להשאיר את המשקל ממש מעל האגן. אז הידיים נפתחות חצי דרך, כל הזמן הידיים מלפניי, מעולה, והוצאת אוויר פוץ, צלעות נסגרות, בטן אסופה, עוד משיכה מעלה, עוד שניים, שכמות רחבות, כמו שפרסנו אותם, כמו שפרסנו בתחילת השיעור. האחרון נשארות עם הידיים פתוחות, ואני ממש מדמיינת שאני מחזיקה כדור גדול, יש לי משהו בין הידיים, הידיים מקובעות. אוקיי, יופי. מפה אנחנו לוקחות את הכדור הזה קצת לימין, לא להפיל את הכדור, וחזרה למרכז. קצת לשמאל, שאיפה, נשיפה לאסוף את הבטן, לחזור למרכז. יופי. עוד פעם לימין. לרכך את החזה, לחזור. ממש תדמיינו את הכדור הזה שאתם מחזיקות, ואתם לא מפילות אותו. אז אף יד לא עוזבת את הצורה שנוצרה. חזרה למרכז, עוד פעם אחת לימין. מרכז, בטן אסופה, ועוד פעם אחת לשמאל. להוציא אוויר, לחזור למרכז. מצוין. מפה אתם ממש מיישרות את הרגליים ומיישרות את הידיים לצדדים. בואו רגע נרפה את הידיים. סיבוב של הכתפיים. יופי, ומיד אנחנו חוזרות עם הידיים לצדדים, אבל תסתכלו עכשיו מצד לצד, תראו שיש לכם מקום ושהידיים לא ייתקעו בשום דבר. אם אין לכם מקום, אתם שמות ידיים על הכתפיים. יופי, מפה אנחנו לוקחות אותו דבר, רק יותר בתנופה. לימין ולשמאל. לימין ולשמאל. יופי. ממש מצד לצד, לדמיין שאתם כמו שבשבת כזאת. גם פה אנחנו משאירות את הידיים כל הזמן בגובה כתפיים, אז גם הזרועות עובדות. ובואו ננסה לנעוץ את העקבים ולראות שאין תנועה ברגליים. אני לא רוצה פה את האגן זז כאילו ימין שמאל ימין שמאל, אגן כבד, עקבים נעוצים, ורק הכלוב של הצלעות והזרועות
נעים מצד לצד. יופי, בואו קצת יותר מהר. ידיים מורגשות, זה בסדר גמור. יופי, עם המבט. לעוד 5, 4, 3, 2, 1, לשחרר. יופי, ונער את הידיים קצת כלפי מטה. מעולה. ובואו ניקח פה רגע מתיחה על הרגליים, לשחרר את הראש. כמה שמתאים הבוקר. אם אנחנו מגיעות לכפות הרגליים, אז אפשר ככה קצת למסג' את כפות הרגליים. קצת דרך הפוינט, דרך הפלקס. אם אני לא מגיעה לכפות הרגליים, אז לעשות את זה בלי הידיים. פשוט קצת פלקס פוינט, רגל רגל. מעולה. כן, לתת פה טיפונת של תנועה גם בכפות הרגליים. יופי. ונזדקף לאט לאט חזרה. מעולה. נעבור לעמידת 6. רק בשביל לקחת את הפלואו שלנו לעמידה. אז עמידת 6. ננעץ את הבעונות. ידיים חזקות. מעולה. ואנחנו שולחות את רגל ימין אחורה, נועצת בעונות. רגל שמאל אחורה, נועצת בעונות, ואנחנו בפלנק, בטן אסופה. יופי בנות, ממש למלא את הגב התחתון. מצוין. מפה הידיים דוחפות אחורה אל המשולש. ובנשיפה חוזרות קדימה לפלנק, משקל מעל הידיים. נכון, לאחור למשולש. ולפנים לפלנק. עוד פעם אחת לאחור. לדחוף מהידיים. ולפלנק בטן אסופה. ופעם הבאה נשאר במשולש. להישאר במשולש. ידיים דוחפות לאחור. ברכיים כפופות קצת. נשחרר את הראש. ממש לשחרר את הראש, להביט ליריחיים. ונצעד עם הידיים אל כפות הרגליים. רגליים כפופות וידיים על הקרקע. שחרר את הראש, ניקח כיפוף עוד יותר של הברכיים. ואישור קטן, ראש למטה. כמה שמתאפשר הבוקר ליישר. כיפוף של האגן, האגן יורד למטה. וליישר את מאחורי הברכיים. עוד 2, כיפוף קטן. וליישר. ואחד אחרון. מצוין. מפה טיפה נכופף ברכיים, נצמיד את הבטן אל הגב, ונעלה חוליה אחר חוליה לעמידה. ראש עולה אחרון. מצוין, לאט לאט. רגע ככה, נסתגל לסיטואציה, נסתכל מסביבנו, נראה את החדר, נראה את האור שנכנס מהחלון. מעולה, קצת ככה ניקח רגל דורכת. מעולה, קצת ידיים על האגן, ניקח טיפה אגן מצד לצד. ובואו ניקח גם אגן פנימה, אז לגלגל זנב, ברכיים כפופות, וקצת החוצה, להשוויץ ישבן, ולהכניס פנימה, והחוצה, וקצת יותר ככה בתנועתיות חופשית. נכון, יופי, ונזדקף, נשחרר את זה. מעולה, תביאו לכם את הכרית, ואני גם אקח לי פה. אוקיי, אז אנחנו שמות את הכרית על הרצפה. מעולה. נתחיל מלעמוד עם 2 כפות הרגליים על הכרית. עכשיו, אם יש בעיה של יציבה, אז אתם יכולות לעשות את זה ליד קיר. ביד אחת נוגעת בקיר,
הכל בסדר, אנחנו לא רוצות ליפול. אוקיי? כמובן אנחנו מאתגרות היציבה, אבל לא עד כדי כך. עומדות עם שתי הרגליים על הכרית. נכון, רגליים מקבילות, כמעט צמודות, ברוחב אגן מצומצם. יופי. ניקח אוויר, ידיים עולות דרך הצדדים מעלה, ובנשיפה ידיים באות קדימה, לפנים, ותוך כדי אני מנסה לנתק עקבים. על הכרית. ועקבים יורדים לאט לאט, ידיים יורדות. שאיפה, ידיים עולות דרך הצדדים. לאסוף את הבטן, נראה שהגב התחתון מלא, ידיים באות קדימה ותוך כדי עקבים מתנתקים. לשים את כל התודעה שלנו בתוך כפות הרגליים ולשחרר לאט לאט. פעם אחרונה, שאיפה. נשיפה, בטן אסופה, ידיים באות קדימה. לעלות עם העקבים. ללחוץ את הבוין הגדולה, לא לתת לה לברוח מהעבודה. יופי, נשאר פה עוד רגע אחד. ונשחרר לאט לאט. יופי. מפה אנחנו נשארות רק עם רגל ימין על הכרית. מצוין. לקחת אוויר. הוצאת אוויר, לאסוף את הבטן, לאסוף את ישבן ימין הצידי, ולנסות לנתק את רגל שמאל באוויר קדימה. עכשיו, אם זה too much, כרגיל אני יכולה לדקור את הבעונות קדימה, או כמו לטבול אותן במים. מעולה. יופי, רגע להתמקם. ומפה אנחנו ניקח סיבובים של הידיים לאחור. ידיים רכות. Okay, גם פה נחפש את שתי האיכויות השונות. יש לנו ישבן שעובד, עובד, עובד. רגל עמידה עובדת חזק לתוך הקרקע. בטן אסופה. אבל הזרועות רכות, כאילו הן מלאות במים. בואו ניקח סיבובים לצד השני. מאחור לפנים. מעולה. עוד לאסוף את ישבן ימין, לא לתת לו לישון. יופי. אחד אחרון מעגל. נרגיש את הזרמים ברגליים. ולאט לאט נדרוך חזרה, נשחרר. יופי. בואו ניקח קצת פלקס ופוינט ברגל ימין. וקצת מעגלים של קרסול ימין. לנשום. מעולה, ואנחנו לוקחות את זה לצד השני. אז רגל שמאל על כרית. יופי. נניח את רגל ימין ליד רגל שמאל על הרצפה. ניקח אוויר. הוצאת אוויר, לאסוף את הבטן, לאסוף את ישבן שמאל, ורק אז לנסות לנתק את רגל ימין ב-90-90 ולהביא אותה קדימה. ממש 90-90 מול הגוף. רגע נמצא פה איזון. עכשיו, אם זה יותר מדי, אני בשליטה דורכת את הבעונות קדימה. אבל בשליטה. יופי. מפה ניקח סיבובים, הפעם מאחור, ידיים באות מאחור, לפנים. נרגיש את הרגל עובדת, ישבן שמאל אסוף. הנשימה נושמת, ולא מפסיקות לנשום. הכל ביחד, הכל קורה ביחד. יופי, בואו נחליף את הכיוון של הסיבוב. ידיים אחורה. עוד לאסוף את הישבן. ולחפש רכות בחזה. ובזרועות. מעגל אחרון. נשחרר לאט לאט. ניקח קצת ככה תנועה בכף רגל שמאל, סיבובים, פלקס ופוינט.
מעולה. נזיז את הכרית ונבוא לעמוד על המזרן, רגליים מקבילות. שאיפה, ידיים עולות מעלה, נשלב אצבעות ונהפוך את כפות הידיים לתקרה. ניתן לכתפיים קצת לעלות וניקח את המתיחה הצידה, והפעם להבדיל מבדרך כלל ניתן לאגן ללכת שמאלה. כאילו ניתן לו לצאת מקו המרכז. עוד למתוח ולחזור. לאט לאט ידיים עולות מעלה ושמאלה, ואז אנחנו נותנות לאגן ללכת ימינה כנגד הידיים. עוד למתוח ולחזור חזרה, ולאט לאט הידיים משתחררות, ונניח את הידיים על הלב בתנוחת תפילה כף אל כף. נרכין את הראש של הידיים, ורק ניתן ללב שלנו להתמלא בהכרת תודה על השעה, על הזמן עם הגוף שלנו, על הזמן שלנו ביחד. ניתן ללב שלנו להתמלא באהבה. ושיהיה לכם יום מקסים, תודה רבה.